שוב שלום לכולם. אחד התהליכים הכי משמעותיים, או שלוקחים את הכי הרבה זמן, בדרך כלל בחייו של דאטה אנליסט, בחיי העבודה שלו, וזה ניקוי הדאטה, הכנת הדאטה. ניקוי זה שם כללי. בעצם כל התהליכים של לעשות טרנספורמציה לדאטה, לאחד דאטה סטס שונים כדי לאסוף נתונים, זאת אומרת לעשות איזשהו מרג' כזה שראינו, מרג'ינג כזה שראינו כבר בסרטונים הקודמים, להוריד ערכים שאנחנו רוצים, לעשות להם ממוצע, להוסיף ערכים שחסרים. כל הטיפול בדאטה כדי שיהיה לי קל אחר כך לנתח ולהסיק ממנו מסקנות, זה בעצם ההכנה של הדאטה, זה הקלינינג הזה, ובעצם כשאני, לצורך העניין לקחתי כאן את הדוגמה של טיטניק, זה כבר, אנחנו יודעים איך למשוך את זה מכאן לפה. אם אני עומדת על העיגול הזה, בלי ללחוץ עליו, עובד, הוא מראה לי, הוא מראה לי את המטה דאטה. עכשיו, אם אני רוצה לקבע את הריבוע הזה כדי שאני אוכל להסתכל בו, אני עושה F3 במקלדת, ואז הוא ממש הפך לי את זה לריבוע כזה יפה. ואני יכולה בעצם להסתכל, להרחיב אותו ולהסתכל על כל מיני נתונים. אז מה אנחנו רואים כאן? אז אני רוצה לטפל בעיקרון ב-missing value, בשביל זה אנחנו עושים את הסרטון. אני רוצה להראות לכם כאן עוד משהו. יש כאן role ויש כאן type. הטייפ זה בעצם הסוג של, יש פה את הנעים, זה המספר, שמות העמודות, ובעצם סוג העמודה אומר לי מה אני רואה לצורך העניין. יש עמודות שהן נומינליות. מה זה נומינלי? נומינלי זה כאילו שההבדל ביניהם הוא איכותי, כמו קטגוריאלי, אוקיי? בסולמות מדידה, אם הסוף שלו זה המשתנה הרציף, אז בתחתית זה כאילו המשתנה האיכותי, זה הבדל איכותי ולא כמותי בין הקטגוריות השונות, נקרא לזה, וזה הסוגים של יש כאן אינטג'ר ויש כאן נומריק, ויש פה את כל הסוגים, את כל הטייפים, לא הכל, אבל יש פה את הטייפים, ומה שאומר הרול זה בעצם, יש שתי סוגים של תכונות של עמודות. יש את אלו שבאמת עוזרים לי לנבא איתם, שאני יכולה לאמן איתם את המכונה, ויש כאלה שהם יותר ID. אז האלה שאני יכולה לנבא איתם נקראים בדרך כלל רגולר, וה-ID זה מזהים בדרך כלל משהו כמו מזהה חד ערכי, שלא נותן לי מידע יותר מדי חשוב. לצורך העניין, בואו ניקח את קאבין, אוקיי, המספר של התא, סוג התא, לא נותן לי באמת מידע שיכול לעזור לי לנבא. פשוט, הוא כאילו מספר שהוא, מה עוד יש פה? טיקט נאמבר. זה לא מספר שיעזור לי לנבא. אולי יש אנשים שרוצים לעשות איזשהו, לבדוק האם יש איזו חוקיות מסוימת בקטע של מזל, אבל באמת טיקט נאמבר לא יכול לנבא לי, אלא אם כן הטיקט נאמבר אומר משהו. הוא מבטא מתי קנית את הכרטיס או משהו כזה, אבל אם לא, ואולי מתי קנית את הכרטיס זה באיזה מקום תשב בסירה, באונייה, אבל עקרונית, טיקט נאמבר לא משהו שאמור לנבא, ולכן יש כאן ערכים שהם לא באמת מנבאים, זה יותר ID, יותר מזהים. ושאר הערכים זה ערכים שאפשר לשחק איתם. עכשיו אם אני רוצה, נגיד לצורך העניין age. age הוא רציף, יש לי בו 263 ערכים שהם חסרים. ואני רוצה, סליחה, לא קשור ערכים חסרים, יש לי כאן את ה-age, ואני רוצה להפוך אותו במקום מ-0 עד 100, 90, לא כמה היה בן אדם הכי מבוגר, אז אני רוצה להפוך אותו לשלוש קטגוריות, אוקיי? עד גיל מסוים ובאמצע, ומגיל מסוים עד בן אדם הכי מבוגר. לחיתוך הזה של משתנה רציף שאני עושה אותו קטגורי, זה נקרא לא רק החיתוך, אלא ככל שאני מקטינה את דברים רציפים, או שאני מקטינה את הרזולוציה, או מגדילה אותה, המשחק הזה נקרא בינים, להוסיף בינים או להוריד. כל חיתוך כזה, כל קפסולה כזאת נקראת בין. אז אני רוצה לחתוך את ה-age ל3 בינים. איך אני עושה את זה? אני הולכת לאופרטור שנקרא discretize. נמצא אותו. discretize by binning, גוררת אותו, ומחברת אליו את הדאטה, עומדת עליו,
ובעצם מה שאני רוצה להגדיר ניקח את הסינגל, בעצם אני רוצה רק, אני לא רוצה לשנות את כל הדאטה סט, אני רוצה רק אחד, אני רוצה את ה-age, אוקיי? עכשיו הוא כמובן מראה לי רק את אלה שהם רציפים, הוא לא מראה לי את הקטגוריאליים, אז יש כאן את ה-age, אני רוצה לשנות את ה-age, ולכמה number of bins, אני רוצה לחלק אותו ל3 חלקים, מצוין, אין פה apply, זה כאילו פועל אוטומטית, ואני רוצה, והדבר הבא שאני רוצה לעשות, אני רוצה להגדיר כדי להגדיר מה המשתנה שאותו אני רוצה לנבא. זה משהו שהוא חשוב. אז הגדרתי שאני רוצה לחתוך את ה-age, ואני רוצה לנבא, אז אני הולכת ל-attribute. attributes, שזה פה. סליחה, אני שמה set role. אני רוצה להגדיר את הרול. אוקיי. ומה שאני רוצה זה לבחור שהסיכויי ההישרדות זה מה שאני אנבא. אותו אני הופכת ללייבל. עכשיו, מה זה לייבל? לייבל זה ככה אני קוראת לה, זה יכול להיקרא גם טארגט, או כאילו, הערך שאותו אני רוצה לחזות, אז ככה אני מגדירה אותו, אני מגדירה אותו כלייבל, פה, ואז אני רוצה בעצם לומר, תנבא לי את מי האנשים ששרדו, ותהפוך לי את ה-age לקטגוריאלי. אוקיי, עשינו פה 2 ציפורים, ניסה לו רן. ומה שאני יכולה לראות זה שהוא חילק לי את ה-age ל3 חלקים, יש range 1, range 2, range 3, שבעצם ממינוס אינסוף, כלומר מהערך הכי נמוך עד גיל 26.778, מ-26.778 עד 53, וכנראה שמ-53 עד אינסוף, הנה זה פה, עד אינסוף זה ה-age, זה 3 החלקים, וגם כאן אני רואה שהוא שינה לי את זה, הטייפ נהיה נומינל. אוקיי? הטייפ נהיה נומינל, הוא כבר לא משהו היה לפני כן, מספרי, ובעצם זה החלוקה. זה לגבי, המחזור, זה איך אני הופכת משתנה רציף למשתנה קטגוריאלי. עכשיו, הוא נמחק את השניים האחרונים. עכשיו אני רוצה לטפל ב-missing value. אם אני מסתכלת עוד פעם על הדבר הזה, על ה-F3, אני מסתכלת על העמודות שלי, יש בתוך המטה-דאטה, יש לי כאן missing value, אני רואה שהקאבין מתוך 1309 שורות, examples, מתוך 1309, 1014 הם ריקות בקאבין, זה לא טוב, זה לא עוזר לי. עכשיו, מה אני יכולה לעשות? אני יכולה, וגם ל-823, בלייבבוט 823 ערכים ריקים. ב-Age יש 263. אני יכולה להגיד, טוב, אם יש לי ערכים ריקים, העמודה הזאת לא שווה. וזה לא באמת נכון, העמודה הזאת כן שווה. יכול להיות שיש עמודות שלא שוות. נגיד, 1014 של קאבין, שזה קאבין ולייבבוט, שלא נותנים לי מידע מאוד מאוד חשוב. יכול להיות שכאן אני אגיד, טוב, את שניהם אני רוצה להוריד. את ה-Age הוא לא כזה גבוה בשביל שאני אוריד אותו, ועם ה-Age גם יש לי מה לעשות. אז בואו נראה מה עושים. מה אני עושה? אני רוצה לא לקחת את כל הערכים, אני רוצה לעשות סלקציה. אז הנה, אני רוצה לעשות select, attribute, הנה, יופי. ואז אני מחברת את זה לפה, משהו חיבר אוטומטית, עומדת על זה ונכנס לפרמטרים. מה אני רוצה? אני רוצה את כל הפרמטרים? לא, אני רוצה subset, רוצה חלק. נכנס ל-attribute, מה אני רוצה? אז בעצם אני לוחצת על אחד ואני עושה עם shift, עם החץ, מסמנת את כולם, מעבירה, יפה, מעבירה את כולם לכאן. אני לא באמת רוצה את כולם, אני רוצה להסיר מכאן את הקאבין ואת ה-lifeboat. apply, יופי. בואו נעשה run, בואו נראה האם הם ירדו. הקאבין וה-lifeboat, כן, הם ירדו, הם כבר לא מופיעים פה. הם לא מופיעים לי גם פה, נעלמו מהדאטה, מצוין. הדבר הבא שאני רוצה לעשות זה להסתכל על ה-age ולהגיד, טוב, את ה-age אני לא רוצה להסיר,
אני רוצה להחליף אותו. אני רוצה להחליף את הערכים החסרים שלו. הוא לא כזה הרבה, וגם עם age יש לי מה לעשות. מה? אני יכולה לקחת את הערכים ולהגיד, אני רוצה לשים שם ערך אחר. לצורך העניין, אני יכולה לשים שם 0. בכל מקום שאני לא יודעת מה הגיל, לשים 0. נגיד ב-age זה לא כל כך חכם. בעיקרון הערך הדיפולטי שהוא ייתן לי לעשות, אני אראה לכם איך עושים את זה, אני עושה replace missing value, נכנסת, אני רוצה replace missing value, יפה, הוא מתחבר, עומדת על הפרמטרים, ואז אני אומרת לו ככה, אני רוצה לקחת את ה-attribute שנקרא, ניקח סינגל, את ה-attribute שנקרא age, ואז אני, בעצם הדיפולט זה ממוצע, אוקיי? ואני מבקשת שהוא בעצם יחליף לי את המספר הממוצע של כל אחד מהערכים החסרים בערך הממוצע של ה-H. ואז בעצם מה שאני עושה, אני עושה לו run, וכרגע בכל מקום שבו הממוצע היה 29, זה אנחנו זוכרים מהפרקים הקודמים, אני כמעט בטוחה שזה היה תשובה, ואז בכל מקום שבו יש ערך חסר, הוא שם בתוכו את הממוצע. למה זה חכם? כי בעצם אני אומרת, ככה אני לא פוגעת בממוצע של הגילאים, ואני בעצם אומרת, טוב, אתה לא תשפיע לי יותר מדי, אם אני אשים את הממוצע, אתה לא תשפיע לי יותר מדי על הממוצע, שזה בעצם מה שכאילו יכול לעזור לנבא, וזה לא ישפיע על ההסתכלות הכללית שלי עם הדאטה. יכול להיות שספציפית פר תצפית זה יהיה לא נכון, כלומר זה לא באמת מה שקרה באותה תצפית, אבל בגלל שעשיתי איזשהו משהו ממוצע, ונגיד לצורך העניין אני אעשה רגרסיה, או משהו שבעצם בודק מרחקים ממוצעים, משהו שאני יכול לעבוד, זה לא חייב, זה לא יפגע יותר מדי. ולכן ה-age, הדיפולט של missing value במקרה הזה של ה-age, הוא באמת, ראינו שהוא הממוצע, וגם היינו עושים את זה גם אם הוא לא היה הדיפולט. עכשיו, אם אני מסתכלת, אני רואה שיש לי 1309 שורות כרגע. אוקיי, עכשיו אני חוזרת לסטטיסטיקה. אז נכנסים לסטטיסטיקה, ואז אפשר לראות שבעצם טיפלתי ברוב ה-missing value. חוץ יש פה עוד שני משתנים, שתי עמודות שיש להם 1 ו-2, שני ערכים חסרים, 3 ערכים חסרים בעצם, יש 3 שורות שאני לא יודעת מה הם. אותם, ספציפית, הם לא כזה משמעותיים, אני אסיר 3 שורות מהדאטה. אז אותם אני יכולה ממש להסיר. אז אני חוזרת לדיזיין, ואז אני רוצה פילטר אקזמפל. אני רוצה לפלטר, כלומר להוריד שורות. אמרנו שוב שאקזמפל זה השורות ברפיד מיינר, ואז אני בעצם עומדת עוד פעם על הפילטר אקזמפל, ואני רוצה להסיר. אני רוצה להסיר את כל השורות שבהם אין לי ערכים, שהערכים הם 0. יופי, עשינו את זה. עכשיו אני אעשה run. ואז מה שאפשר לראות זה שבאמת, מקודם היה 1309, ועכשיו יש 1300 examples. מקודם היה 1309, לפני שהסרתי, ועכשיו הסרתי 3 שורות, ולכן יש לי 1306. עכשיו, מה יקרה אם אני אגיד, אני אסתכל עכשיו סתם בשביל הניסוי, אני אסתכל על ה-select attribute, שזה בעצם, שאמרנו בסאבסט, תוריד לי את הקאבין ואת ה-lifeboat, ואני אגיד לו, פה, את ה-replace missing value, גם אותו אני אסיר, עוד כאן כפתור ימני, ואני אעשה enable operator, כלומר, אני אסיר את ה-enable operator, אני אעיף את האופרטור, גם פה, אני אוריד אותו, ואז בעצם מה אני אומרת לו? תסתכל על הטיטניק, תפלטר, בכל מקום שבו חסרים ערכים, תמחק לי את השורה. מה יקרה? בוא נעשה run, רק בשביל לבדוק, אופה, 180 examples, כלומר, נשאר לי בדאטה, מתוך 1309 שהיו לי מקודם אחרי שניקיתי בצורה יותר מושכלת, נשאר לי 180. כלומר, הפתרון של טיפול ב-missing value לא יכול להיות, או לא הגיוני שהוא יהיה בכל שורה שבה חסר לי ערך, תמחק לי אותו. אנחנו צריכים כמה שיותר לשאוף לסדר את הדאטה ולהכניס לשם ערכים חסרים בצורה מושכלת, ואז להתחיל לעבוד עם הדאטה. אז בעצם ראינו 3 דברים של טיפול ב-missing value. 1, להסיר עמודות עם ערכים חסרים. 2, להחליף ערכים חסרים בערכים אחרים, כמו שעשינו ב-H. ו3, להסיר שורות, examples, כשיש להם ערכים חסרים, להסיר את כל השורה. וכשזה במספר קטן ומזערי זה זניח, וזה בסדר. זהו, עד כאן להפעם.